כביש ישן, שביל בגן, עץ ובית. לפני יובל שנים נולדתי בני בטבריה, בבית חולים קטן קראו לו הסקוטי. את ילדותי העברתי בשכונה קטנה שכולם בה הכירו את כולם. היה לנו חלבן שלפתח הבית כל בוקר הביא לנו חלב, וסנדלר שתיקן לנו את הנעליים, והיה לנו אז זוג נעליים אחד, מקסימום 2. ומי שהיה לו יגואר נחשב לעשיר. ופעם בכמה זמן היה עובר ברחוב מישהו עם סוס ועגלה וצועק, אבטיח, אבטיח, על הסכין. או לפעמים היה עובר סבא זקן ובגרונו שואג, אל תזכם, אל תזכם. ומצרכים היינו קונים אצל פנחס במכולת, שזה כמו המשביר לצרכן, רק פי 1000 יותר קטן, והאמת שאף פעם לא חסר שם דבר. היינו קונים גלידה חמה ורבי סוס, ומסטיק אלמה ובזוקה עם עתידות, ואסקימו בטעם לימון, וארטיק באריזת קרטון. וכשהיינו צריכים להגיע ממקום למקום, לא היה מי שיעשה לנו הסעות, כי לאמא לא היה רכב, ואבא עבד כל הזמן. ואם בכל זאת היינו צריכים לנסוע רחוק, אז היינו עולים על האוטובוס בקו 1 או 5, והנסיעה עלתה אולי 10 או 15 אגורות, והיה לנו אפילו מטבע רזה וכחוש שקראנו לו גרוש, והיום הוא שווה בקושי חצי גרוש. ופה ושם בסופי שבוע היה אבא לוקח אותנו לסיבוב קבוע עם טנדר ויליס מהעבודה, ועבורנו זה היה ממש אגדה. וכשסוף סוף יכולנו לקנות רכב, אז אבא קנה לנו סוסיטה, וזה היה כמו חלום באספמיה, אבל הכי רחוק שנסענו איתו זה לטנק בדגניה. ובשעות הפנאי הייתה לנו ספרייה, והיינו מחליפים שם ספרים ללא הגבלה, וקוראים סדרות בלי סוף, חסמבה וטוקידס וקופיקו הקוף, והשביעייה הסוטית ודני דין. והיו לנו גם עיתונים נחמדים כמו אצבעוני ולעיתון ודבר לילדים, וכשממש רצינו להתפנק היינו קונים בעיר חוברות קטנות עם סיפורים על טרזן ומצ'יסטה ופטריקים. והיו לנו המון תחביבים, אספנו שטרות ומטבעות ובולים ומפיות נייר וקופסאות גפרורים, ולבנות היו מחברות עם שירים גזורים. ולכל אחד היה גם ספר זיכרונות, וכולם היו כותבים לכולם, אבל לא משנה מה כתבו, היה לזה תמיד אותו סוף, סוד כמוס לפרה ולסוס. ובכלל היינו כותבים המון, ושולחים מכתבים לחברים, לא דרך המסנג'ר וגם לא ב-ICQ, סתם לוקחים מעטפה ומדביקים בול, והולכים לתיבת הדואר ומניחים, ואם התמזל מזלנו, אחרי שבועיים או יותר, היינו מקבלים מהדבר גם מכתב חוזר. וכמעט מדי יום היינו משחקים בשכונה, תופסת צבעים ועכברים, וכמובן גם מחבואים. אחד היה עומד וסופר עד 50, וכולם היו בחושך מסתתרים, וכשמישהו היה מצליח להגיע לעץ, הוא היה צועק בשמחה, 1, 2, 3, דפקתי אותך. והיו עוד משחקים כמו מחניים, ועמודו, וסימני דרך וקלאס, ו1, 2, 3 דג מלוח, ואפילו משחק מוזר על שלום אדוני המלך ושלום בניי היקרים. וכשירד גשם בחוץ, היינו מתכנסים באחד הבתים ומשחקים מונופול וארץ עיר, ולפעמים דוקים או סתם 5 אבנים. וכשהיינו רוצים להתקשר לחבר, היינו יורדים מהבית והולכים עד אליו, ואז מלמטה צועקים לו בקול, יוני, יוני! ואם הוא במקרה לא היה, אז אמא שלו הייתה יוצאת למרפסת וצועקת חזרה, יוני לא בבית, הוא יצא. ואחרי אי אלו שנים התקינו לנו סוף סוף טלפון גדול ושמן עם חוגה וחוט, לא היו אז טלפונים סלולריים ותקשורת על חוט, אלא בקושי טלפון ציבורי והסימון על חוט. ואחר כך, סתם כך פתאום, הופיע לטלוויזיה משום מקום. והיו אז בערך רק 2 דגמים, אחד בשם פיילוט והשני זנית, לא היו לצבעים.
והערוץ היחידי בעברית היה ערוץ אחד, ואת החדשות הגיש קריין חביב ומיוחד. 40 שנה הוא שרד מאז, מי היה מאמין? נכון, איך ידעת בן? זהו. והיו לנו סרטים מצוירים בשחור לבן, שזה כמו סרטי האנימציה של היום, רק בלי דיבוב ותלת ממד, עם בקס בני ומיקי מאוז, ופופאי ואוליב ודונלד דאק. והיו גם סדרות כמו בוננזה, והסיר, וארנסייד, ומשימה בלתי אפשרית, והוואי 5-0, ואפילו תוכנית לילדים בשם סמי וסוסו, ולא, סוסו לא היה הסוס שלו. ולא היו לנו 100 טלנובלות, אלא בקושי אחת, שיצאה לאור בשנת 71, כשיהודה ונינט עוד לא חלמו אז להיוולד. הבוקר בא כל כך מהר, ואי אפשר להישאר. צריך לקום להתעורר, ללכת אל מקום. ולבית הספר הלכנו בתלבושת אחידה, והיו לנו שיעורים שונים ומשונים, כמו כלכלת בית וזמרה, ואפילו מלאכה. ובבוקר היה מסדר, עם דגל וסיסמה והמנון, וכדי לצאת להפסקה, מישהו היה עובר בין הכיתות ומצלצל בפעמון. ובהפסקות היינו נפגשים במחששה, והבנים היו משחקים סטנגה או כדורגל, והבנות היו משתעשעות בגומי או סתם קופצות חבל. ופה ושם בהפסקה היו שמים לנו שירים, ולצלילם היינו רוקדים. ולוקח בטור את לוקחת